מעלת התשובה ידועה לכל. אין דבר שחשוב אצל הקדוש ברוך הוא כמו להשיב לו את הבנים. כולם מכירים את המעשה עם רבי אלעזר בן דורדיא, שהיה שקוע בטומאה גדולה, וברגע האחרון של חייו עשה תשובה מעומקא דליבא, ויצאה בת קול והכריזה: אשריך רבי אלעזר בן דורדיא, שאתה מזומן לחיי העולם הבא, בלא דין ובלא ייסורים. זאת אומרת, האדם אפילו שנמצא לשאול תחתית בחיים שלו, יכול להתעלות ברגע אחד מהתהום אל המעלה הגדולה ביותר, שיקרא רבי כמו תנא קדוש, ויגיע לעולם האמת בלא ייסורים ובלא דין. זכינו לעלות מספר רב מאוד של אנשים, לשאול תחתית ממש אל המדרגות הגבוהות ביותר. מי שמסייע לזה, מי שיעזור לנו ויקל עלינו את המלאכה בשביל להביא לגאולה של עם ישראל, מה יהיה שכרו? אז חושו ומהרו ויהיו שותפים ועזרו, ואל תעמדו מנגד. ישאלו אתכם: מה הדבר הכי טוב שעשיתם בכסף שקיבלתם בימי חייכם? תוכלו להגיד: השקענו בשופר הגדול כדי להביא את הגאולה במהרה בימינו, אמן.